הנכס הזה שעכשיו ראיתם הוא באמת עסקת זהב. אני לא אומר את זה סתם. מדובר על בית שאפשר לעבוד איתו. זה בית של 350 מטר, יושב על מגרש של פלוס מינוס דונם 280. יש לו כניסה נפרדת ליחידה ענקית שניתן להיכנס ישירות, וזה אפילו לא מתחת לאדמה כי יש הבדלי גבהים. הבית עצמו 6 חדרים, מדשאה יפהפייה כפי שראיתם. ניתן לשפץ את הבית, לא חייבים להרוס. אם רוצים להרוס ולבנות בית יוקרה זה בסדר, אבל הבית בהחלט ניתן למגורים עם שיפוץ אפילו קל. המחיר שלו הוא value for money מטורף. אתם לא תמצאו דבר כזה בסביון באחריות. אם אתם מעוניינים לתאם ביקור בבית הזה, דברו איתי 052-554-0666. יעקב סולומון, מקצוענות מובטחת.